אתה עושה את זה כאילו אחר כך ב... בספיד כאילו? יש פה ארומה לרחוק. מה? יש ארומה לרחוק. מה? יש פה ארומה לרחוק. אני חושבת שגם מאחוריך יש ארומה. זה נשמע לא טוב, מאחוריך יש ארומה. כן, זה נשמע... אני מקווה שלא מתכוונים אליי שאומרים ארומה. בטח כבר מתכוונים. טוב, כבר יש ארוס, אז מתקרנו. רגע, עושה מה רצה עכשיו? תהי לא. עושים איזה אייליינר, משהו? יש לי שחור, ועכשיו אני... בסק. אני חייבת לראות מה עושה. אני מסתיר לי. אני באה להגיד לו את החוזות, אבל בואי נעמוד פה. אני יכולת לעמוד אחרי זה כבר בא לנו. לא, אבל שתסתכלי עליו. כן. לא, זה קאסט אחר. הוא עושה הופעה אחת ואני עושה הופעה אחרת. אתה להקה כמה הופעות. Thank you.
אחרת.